שלום. שלום. באתי לסוף חבילות. יש לי שלוש חבילות, שלוש הודעות. רגע. כן, רגע. הנה. שלוש הודעות. אין בעיה, תראי לי אחד אחד. הנה. 951 בסוף. ויש 313 בסוף. לא, אל תדאג, אחד אחד. אין בעיה. כן. אז מה מצאת את... הכי למעלה 951 לא, זה 510. מסתכלים על האינטר. כן, בסדר. אני מסמן שקיבלתי. קלוסינג אפרוב, אפרוב. תלחץ פה נקודה. אוקיי, מוצאים את השם, זה לא כזה בסדר. אוקיי, על האחד. כן, שנייה. הסוד הגדול לא. גדול לא. קטן אתה רוצה? לא. הנה. ארבע שנים. המוכר לבד, הוא הלך להביא לי חבילות. רגע. גם פה מחלקים חבילות של דואר. אז ה-ED זה 313 אמרנו? כן, בסדר, בוא נראה שם שלי. כן, מצוין, כן, תודה. שלוש אחד. תשאיר בסוף, תראי את השנייה. אוקיי. אחד חמישה. כן. שוב תשאיר את האיש. אין בעיה, ברור. אין בעיה. היי, תודה. בואו נראה איזה... כן, 156. כן. הנה, בסדר, אני עושה לך גם את זה אישור. תודה. מצוין. הודעה חדשה. אני בא לעשות לכם חשבון. לא, אני גם קונה גלידות, אני קונה ארטיקים. מה זה? דיברת עליי? כן. מה שאלת? אני אביא, רגע. אני אביא עליי כל הבית. בלי לחץ. תקיע עומד, אני גם אכתוב צעקות מי נחה לי. כמה עולים המגנום? יש מבצע? כמה עולים המגנום? 3.27. כבר לא כתוב. פעם היה כתוב. 3.27. טוב. Thank you.
אין בעיה, רגע. שואי מזמן. השואי. היי, תודה. שלום היום. גם לך. כנראה. הבאתי. הבאתי כך חומים. יאללה. רגע, משהו טוב, הזמנת? מה? הזמנת משהו טוב או משהו? רק, הרבה שטויות, וגם, אבל גם דברים טובים. למשל, זה, שמקרר לי את הצוואר. תודה. הרבה שטויות. הרבה שטויות. הדור של היום זה לא מה ש... זה לא הדור שלנו, הם כבר בגיל 8 למדו דברים שאתה... שאני עדיין עוד לא למדתי. היום זה דור הדיקטות, הם כבר יודעים הכל. הכל, הכל. הם עבורי לנו. אתה יודע מה הבעיה, שהם חושבים שהם יודעים, לפעמים הם יודעים... למה אתה אומר ככה? לא, לא, יש דברים ש... היום... שאני בגיל 40 עוד לא למדתי והם כבר בגיל 8 למדו. ילדה בת 8 היום למדת אותך תנוחות שאתה לא מכיר בכלל. לא, אני לא אומר שאתה לא צריך, אבל גם הרסת. ברור שאתה לא מבין יותר, אבל זה גם הרס אותם. נכון. טוב, שיהיה אחלה יום.